אחרי חיסול גטו וילנה, הגענו לפונר. אמרו לנו, לחתוך עצים. לא ידענו בשביל מה. בא המפקד של המחנה הזה, של פונר, ואמר לנו שאנחנו ניגשים לעבודה, שמו על הרגליים שרשרות. לקחו אותנו ישר לבור. העבודה שלנו הייתה להוציא את הקורבנות מהבורות, לשים אותם על המסריפות ולשרוף אותם. זה לא יומן, אנשים נשברו, התחילו לבכות, התחילו לתת לנו מכות נוראים. באחד הבורות אנחנו ספרנו את הקורבנות, היו שם 25,000 קורבנות. היו כמה חברים שזיהו את הקרובים שלהם, את הנשים שלהם, לפי הבגדים. אפילו מצאו תמונות. היו מכשירים עם שפיץ, עם ווים. אתה צריך לקחת השפיץ ולתת בתוך הגוף, להוציא אותו. אנחנו שמנו אותם על הקרשים, ראש לראש, רגל לרגל. הייתה המשריפה נבנית בערך 3,000 קורבנות, ואז היו מדליקים, וזה נורא. אני רואה את האש, אני רואה את כל זה, איך שהעם שלי נשרף. רק אלוהים יודע באיזה מצב אנחנו היינו. אחרי חודש החלטנו לברוח. חפרנו מנהרה של 30 מטר בעומק בתוך האדמה. הגענו ליער וגיצקה, ושם אנחנו התחברנו ליחידות פרציזנים, והם דווקא היו יהודים. נלחמנו והשתתפנו בשחרור וילנה. כבר לא הייתה לי משפחה. ידעתי שאני שרפתי אותה בפונר. אני עד היום לא השתחררתי מפונר. אני רואה את זה יום יום. לילה, לילה בא אליי פונר.